טוב, זה מהמקרים שאין ברירה אלא להשתמש בקלישאה איך שגלגל מסתובב לו. פעם הם היו יריבים פוליטיים מושבעים, ועכשיו שהילרי קלינטון יורדת מהבמה, אולי באופן זמני, ברק אובמה מתייצב לפרגן ברעיון משותף לתוכנית 60 דקות האמריקנית עם מנואל. כן, רפי, זה לא היה אמור להיות רעיון משותף. CBS, רשת CBS, פנתה לברק אובמה וביקשה לראיין אותו, הנשיא החדש, שהושבע לפני כמה ימים לקדנציה השנייה, אבל הוא התייצב עם שרת החוץ שלו שמסיימת. על פי בקשתו. כן, כנראה על פי בקשתו. כנראה שכמעט הוא מסמן יורשת. אז זו בדיוק הייתה השאלה של המראיין. למה אתם יושבים ביחד ברעיון הזה? זה מאוד לא שכיח. וזאת התשובה של ברק אובמה. I just wanted to have a chance to publicly say thank you, because I think Hillary will go down as one of the finest Secretary of States we've had. It has been a great collaboration over the last 4 years. I'm going to miss her. Wish she was sticking around. But she has logged in so many miles, I can't begrudge her wanting to take it easy for a little bit. האמת מרגש. בלי ציניות. עוד מעט נזכר גם קטעים פחות, את יודעת, נעימים בעברם המשותף. אבל זה לא מה שהיה ברעיון הזה. ברעיון הזה הם לא הפסיקו לפרגן אחד לשנייה, הם הזכירו כמה הם חברים, כמה הם ביחסים טובים, כמה הם אוהבים לעבוד ביחד. לו קלינטון הייתה הנשיאה של ארצות הברית במקום ברק אובמה אז ב-2008, היא מספרת שהיא הייתה מתעקשת לקבל אותו לעבודה בממשלה שלה. אנחנו רואים פה על המסך את התמונות של הילרי קלינטון נוסעת ברחבי העולם בקדנציה שלה. היא הייתה לפחות 90 ימים באוויר, זאת אומרת ההגבלה של 90 ימים מרוב השעות שהיא טסה לחול, ואז אתה מזכיר את זה שאולי היא תחזור בקרוב, ועכשיו היא נפרדת רק לכמה זמן. יש את ההשערה הזאת שהיא תרוץ ב-2016 לנשיאות ארצות הברית. גם את זה המראיין של CBS לא יכל להתאפק ולא לשאול, אז הוא שואל, וברק אובמה אומר, חבר'ה, יש לו עוד כמה ימים, תירגעו. You guys in the press are incorrigible. I was literally inaugurated 4 days ago. Right. And you're talking about elections 4 years from now. Yeah, and I am, as you know, Steve, I am still Secretary of State, so I'm out of politics, and I'm forbidden from even hearing these questions. כן, אז אנחנו תכף נעבור למה היה ביניהם פעם, אבל היום בתקשורת האמריקנית אומרים שיכול להיות שבאמת ברק אובמה רצה לסמן את היורשת שלו, ופה הוא בעצם, אתה יודע, מקבל את התמיכה בהילרי קלינטון באופן רשמי. אני אחזור, הפעם אני אתמוך בה. אז מה היה ביניהם ב-2008? היה קמפיין מאוד מאוד קשה. הנה, הילרי קלינטון בוכה בגלל ברק אובמה, וגם קוראת לו להתבייש. You know, I have so many opportunities from this country. I just don't want to see us fall backwards. No. So, you know, this is very personal for me. It's not just political. It's not just public. I see what's happening. And we have to reverse it. You hear one thing in speeches, and then you see a campaign that has the worst kind of tactics. So shame on you, Barack Obama. כן, מילים קשות. אז היא בכתה בהתחלה בגלל שהיא טענה שברק אובמה לא רוצה לטובת המדינה כמו שהיא רוצה, ואז הם אפילו התעמתו בדיבייט, בעימות שהיה מאוד סוער בין השניים. היא נלקת. It is sometimes difficult to understand what Senator Obama has said, because as soon as he is confronted on it, he says that's not what he meant. Wait, no, Hillary, you just spoke. I did not say anything about Ronald Reagan. You said two things. You talked about admiring Ronald Reagan, and you talked about the ideas of the Republicans. I didn't talk about Ronald Reagan. We're just getting warmed up. Now, you talked about Ronald Reagan being a transformative political leader. I did not mention his name. Your husband you, did. Well, I'm here. He's okay, not. Okay, well, and I can't tell who I'm running against sometimes. אז אמרת, הגלגל מסתובב. מי שסיכם את זה הכי טוב הוא ברק אובמה עצמו באפריל האחרון. תשמע אותו. Despite many obstacles, much has changed during my time in office. 4 years ago, I was locked in a brutal primary battle with Hillary Clinton. 4 years later, she won't stop drunk texting me from Cartagena. יש לו את זה. כן. כבר אמרנו. תודה. תודה.